תסתכלי, יש אנשים כבר לא מתרגשים, רק מנסים לצוף. שונה לגמרי, אחר ממה שהייתי, הפתעתי אתכם, תדעו. כל היום גישות בערב חדשות, 10, עמוק בתוך הפוך. איזה מין חיים, תכף הם מתים איש ימום. כמה הם רצים, בסוף הם גם חוזרים לאיזה כלום, או לאיזה כלום. אחת כבר משוחררת, יש לך כאן אותו וזה. בא לו לרגש אותך, גם אם לא קוראים לו שימון, הוא בטח יסדר לך איזה פיק שיעיף אותך. אם את מסוגלת לפתוח דלת, להשאיר את החרב בנרתיק. Oh! על הקיסריה! יש אנשים כבר לא מתרגשים, רק מנסים לצוף. כל היום גישות בערב חדשות, 10, עמוק בתוך הפוך. אך איזה מין חיים, תכף מתים איש ימום. כמה הם רצים, בסוף הם גם חוזרים לאיזה כלום, או לאיזה כלום. אחת כבר משוחררת, יש לך כאן אותו וזה מספיק. בא לו לרגש אותך, גם אם לא קוראים לו צביקה, הוא יסדר לך כל יום איזה פיק שיעיף אותך. אם את מסוגלת לפתוח דלת, להשאיר בחרב בנרתיק. אבא! שו! מדברים רק עד ש-PS מנסה לשבור שתיקה. שיר של אהבה ומחליף תחנה, קצת פוחד מהקרבה. אך איזה מין חיים, תכף מתים איש ימום. כמה הם רצים, בסוף הם גם חוזרים לאיזה כלום, או לאיזה כלום. אחת כבר משוחררת, יש לך כאן אותו וזה